אחרי ירידה במשקל, עור הפנים מאבד את האלסטיות שלו והופך ליותר רפה. שלום לדוקטור מנו רובינפור, מומחה לכירורגיה פלסטית ואסתטית. שלום. אז כמו שאנחנו יודעים, יש הרבה מאוד נשים בעיקר שגם פוחדות לרדת במשקל בגלל הפחד מהרפיון הזה ומזה שהעור לא נראה יפה, וזה מעניין, כאילו אנשים חושבים שאפשר לרדת במקומות שאנחנו רוצים לרדת. למעשה אנחנו יורדים בערך אותו דבר, אותם סנטימטרים בכל הגוף, ולכן הפנים הראשונות שמקבלות את הרפיון הזה. יש איזה שיטות חדשות, גם לאנשים שירדו רק 3, 4, 5 קילו, לחדש את זה, לעשות משהו שלא יקרה דבר כזה. האמת שאת שאלת שאלה שלפני בערך 3 ימים, הייתה לי איזושהי מטופלת שהגיעה אליי, אישה בת 60 ומשהו, והיא אומרת, תראה, אני כל החיים שלי עולה ויורד במשקל, עולה ויורד במשקל, אבל פעם אחרונה שירדתי במשקל, וזה לא הרבה, 4-5 קילו, והשתמשה במילה נפלו פניי. אז איך בכללי אתה יכול היום, איך הכירורגיה הפלסטית יכולה לפתור היום את הבעיה המאוד שכיחה הזאת? בהחלט. ברגע שאנחנו יודעים מה הפתולוגיה, הבעיה, למה זה קורה בכלל, אנחנו יודעים שבגיל, גם גיל משפיע, גם ירידה במשקל. גיל למעשה פקטור שאנחנו דרכו מאבדים קולגן ואלסטין לאט לאט בגוף שלנו. זאת אומרת, יש חלק מתחת לעור שהוא קולגן, שהוא הולך לאיבוד כי תהליך הזדקנות. בהחלט, זה חלק מתהליך הזדקנות. עכשיו, מה קורה בתהליך של הרזיה? לא מאבדים רק קולגן ואלסטין, מאבדים גם שומן התת-עורית. זאת אומרת, תהליך מורכב על כמה דברים. ופה אנחנו יכולים בעצם, ברגע שיודעים את מה הבעיה, לטפל בו. כל פעם שאתה יודע מה הבעיה, אתה יודע לטפל בו. והטיפול הוא היום מאוד מגוון. זה אומר שהיום אני יכול לקחת, קודם כל אני יכול להחזיר שומן בפנים, שומן העצמי בפנים. זה אומר שהיום יש התקדמות אדירה בקטע הזה, שאני יכול להעביר שומן ממקום למקום, בלי כל כך לפגוע בו. זאת אומרת, אני יכול לשחזר חלק משומן התת-עורית. זה תהליך שהתקדמה בעולם במשך 20 שנה האחרונות. אתה לוקח במזרק ממקום אחר ומזריק את זה לעור? ממש כמו שנשמע, חוץ מזה שעושים איזשהו תהליך בתאי שומן, שהם עושים עם איזה טרומבוסיטים שלוקחים מאדם בשביל להאריך את אורך החיים שלו. יש כל מיני תהליכים שהתפתח באורך השנים, אבל למעשה תהליך הוא מה שאת אמרת, בעצם להעביר שומן ממקום למקום. מאיזה מקום לוקחים את השומן בדרך כלל? מעניין. או מהרבה מקומות. אפשר לקחת מברכיים, מישבן, מצוואר עצמו, אפשר ממותניים, מכל מקום. גם הברכיים באותו רגע. בהחלט, הכמות היא לא כל כך גדולה, אבל מה שמאוד מעניין באמת תהליך את ההחזקת שומן ב-20 שנה האחרונה משתנה כל שבוע בערך. אוקיי. אז סליחה שנייה, אני חייבת לעצור אותך. אז מה שאתה אומר, לוקחים שומן ממקום מסוים בגוף ומזריקים למקומות שנפלו? בהחלט, איפה שאני רוצה להחזיר את הנפח. משפתיים והלאה, בתוך הלחיים, בתוך האזור הטמפורלית באזור הזה, בתוך הצוואר אני מזריק שומן. בכל מקום למעשה אפשר להזריק שומן. עכשיו, שומן הוא לא רק מוסיף נפח, ניסיון אומר ששומן בתת עור עושה עוד משהו, הוא עושה סוג של חיות לעור, הוא עושה גירוי קולגן בעור. התהליך הזרקת שומן עצמו זה גירוי קולגן ואלסטין תת-עורית. אנחנו יודעים שהיום הזרקות פשוטות שאנחנו עושים למעשה, חומרים שאנחנו שמים הם זמניים. נכון. אבל הגירוי של החומר מתחת לעור זה גורם לגירוי גוף לייצר קולגן ואלסטין מחדש. אז אתה אומר במקום חומרים כימיים שאנחנו היינו מזריקים עד היום, אפשר להזריק היום שומן של עצמנו? ממש זה נכון. אני יכול להגיד שב-15 שנה האחרונה אין ניתוח פנים שהיינו מזריק שומן. שהכירורגים פלסטיים מזריקים שומן באופן קבוע היום, באופן שגרתי? בהחלט כן, בהחלט כן. נשמע טוב. ומה שהשתנה גם, איפה אנחנו שמים שומן. פעם היינו שמים שומן מתחת לעור בלבד. היום אני מזריק שומן בתוך רקמת השריר, בגלל שיש אספקה מאוד גדולה שם. אם אני רוצה נפח, נגיד בלחיים, אני בעצם הולך על שניים, בהחלט, על 2-3 שכבות שונות בתת עור אני שם שומן הזה. מדהים. וזה מחזיק מצוין בכל מיני מקומות אחרים בגוף אני שם שומן. מדהים, חידשת לנו הרבה. תודה רבה לך. תודה רבה.